יום חמישי, אנחנו מטיילים לנו בבניאס על השביל התלוי זה נקרא, נכון רלי? כן, השביל התלוי. השביל התלוי. זה איפה שבפסח הכל התפוצץ מאנשים. מה שבטוח שהשביל הזה חזק. מה את מראה לנו? תראה קדימה, תלך עם זה קדימה, תראה איזה יופי. עכשיו אנחנו יכולים לקחת את כל המראות היפים האלה יחד איתנו הביתה. מה? תראה איזה יופי למטה. זה חן בעינייך? מקסים. יפה. תסתכל למטה רגע. איכשהו תמיד יש לי הרגשה שאם זה נופל, כאילו... תראי, יש לנו עוד נפל יפה פה בהמשך. כן. בואי תקשי אליו, כי אני רוצה להישאר בתנועה. פה. מה את אומרת?